שמעת על מעמד הר סיני? כן. מה היה שם? לוחות הברית. זה מעמד שבעצם כל העמים נפגשו בהר סיני, ובעצם העם היהודי בעצם קיבל על עצמו את עול התורה. למה? כדי לקיים את שפת השם. חיכו למשהו שייתן להם את התשובה, יראה להם את הדרך הלאה. הדרך לאן? הדרך לאושר, מה שכולנו מחפשים. תגיד רגע, אתה חושב שבני ישראל שהיו אז סביב ההר, הם היו די דומים לבני ישראל של עכשיו? שם זה היה טוב, עולם אחר. פה אנחנו... חבל על הזמן. חבל על הזמן. לפי הקבלה, הר סיני משמעותו חיבור המילים הר וסיני. הר מלשון הרהורים, סיני מלשון שנאה. מה הקשר ביניהם? כאשר קבוצת אנשים רוצה להגיע לאיחוד ביניהם, למצב שבו הם מאוחדים כאיש אחד, בלב אחד, הם מגלים שכל אחד מהם שונא את השני, שהוא לא מסוגל להתאחד עם השני. בהתחלה זה נראה נחמד, אהבה, סיסמאות יפות על הקיר, ואהבת לרעך כמוך, אבל כשמנסים ליישם את זה באמת ולממש את זה בחיים, פתאום מתגלה האגו של כל אחד מהם. אחד רוצה משהו אחד, השני רוצה משהו אחר, מתנגשים ביניהם, שונאים, כועסים, כואבים, לא מצליחים להגיע לזה. אבל אם הם ממשיכים להתאמץ ולהשתדל, מגיעים למצב שבו כל אחד מהם דורש את נוכחות הכוח העליון בתוכו, כדי שיאפשר לו לאהוב את הזולת. וכשכולם מבקשים את זה ביחד, הם מקבלים את זה. לכן, הר וסיני, הרהורים ושנאה, מביאים בסופו של דבר לכך שהם מושכים עליהם את האור העליון ומקבלים ביניהם את האפשרות לממש את כוח הערבות, האהבה ההדדית. באמת מגיעים ל"ואהבת לרעך כמוך".